בתחילת השנה יצאנו לחפש את הג'ינג'י הבא של ישראל. לשם כך גייסנו את ציידי הג'ינג'ים הטובים בארץ. דני חתיך לשמן, רוני סופרסטאר דואני, טלי שושנה אורן, וענת המנהלת ברזילי. ויצאנו לחפש. קוראים לי עידו ישראלי, אני בן 12, אני גר ברמת גן. אני חושב שאני מתאים להיות ג'ינג'י בגלל שאני ג'ינג'י, אם לא שמת לב. להיות ג'ינג'י זה מיוחד, זה להיות ג'ינג'י כזה. אני חושב שלא תתאכזבו, ואם תתאכזבו, אתם לא תקבלו החזר כספי. עידו? בוא. שלום. היי, היי, מה שלומך? בסדר? הבנו שיש לך אולי איזשהו כישרון מיוחד שאתה רוצה להראות לנו אותו. אני מתאמן באייקידו פעמיים בשבוע. יקיר, זה הזמן שלך. בוא תכיר את יקיר, הוא גם ישחק איתך מאוחר יותר בסצנה שאתם תעשו ביחד. מה זה האייקידו? מה אני צריך לעשות? אני מכה אותך, ואז אנחנו עושים סרט שאתה בבית חולים עם פנס בעין, וזה סרט מרגש כזה, על איך שאתה מגיע הוא הכה אותך, ביים אותך. ראיתם מה זה? אוקיי. רגע, אתה רוצה להראות לנו איזה משהו שאתה יודע? מניף אותו אפילו לאט, לא צריך מהר. כן. תראו איך הוא פוחד. אני מכירה את זה! זה מעולה! זה מעולה! יש לי, זה לא ג'יג'יצו, זה לא ג'יג'יצו, זה ג'ינג'יצו. הוא בעצם בלבל אותך! ואני בא להיות שופט חדש. בוא, בבקשה, אדוני. בבקשה. מה קראת לנו? בבקשה. אני יודע... תודה רבה, נודיע לך. אין לו סיכוי. עידו, היית מקסים. תקשיבו, הוא הפיל אותי מהכיסא, מה שנקרא. תרתי משמע. לאן אתה חושב שאתה הולך? הביתה. לא כל כך מהר. עכשיו אני צריך לבקש ממך אישור להיכנס הביתה? קודם תענה לי על כמה שאלות. תגיש לי בקשה מראש ב3 עותקים ואני אשקול את זה. אתה מסרב פקודה לאחיך הגדול? נראה אותך פותר 10 מהתעלומות שאני פתרתי. ממש שרלוק הולמס. אתה והחבורה שלך עם התעלומות שלכם לא מזיזים לי את קצה הציפורן של הזרת ברגל. יכול להיכנס עכשיו הביתה? בבקשה. ואני רוצה את הכבל שלי בחזרה עכשיו. אני אחשוב על זה. כל הכבוד! כל הכבוד. מאוד שמחים שבאת אלינו. תודה. אפשר סלפי איתך? כן. באמת, יש פה ילד, וואו, חריף, שנון. אני איש מאוד צנוע, דרך אגב למדתי את זה ממני, אני אחלה מורה. יש לו חוצפה, חוצפה. זה מה שנקרא חוצפה. לתפקיד של ג'ינג'ית הוא צריך להיות באמת ילד שובב, והוא שובב. קוראים לי עידו ישראלי ואני חושב שאני הג'ינג'י הבא של ישראל. האם עידו יהיה הג'ינג'י הבא של ישראל? ג'ינג'י, בקרוב רק לילדי יס, בערוץ ג'וניור וב-yes VOD.